ברוכות וברוכים הבאים לכנס ששמו צדק תעסוקתי ורווחיות עסקית, דילמות והזדמנויות. למרות היותנו דמוקרטיה הדוגלת בכלכלת שוק חופשי, הרווח הכלכלי איננו חזות הכל ואסור שיהיה כך. חובה עלינו כבני אדם לעסוק בהיבטים האחרים של הפעילות הכלכלית כמו צדק כלכלי וצדק תעסוקתי. חברה מנוכרת שאין בה סולידריות ושאינה מבטיחה תעסוקה הולמת וקיום בכבוד לכל אחד ואחת, היא לא חברה שאנחנו באמת רוצים לחיות בה. הדוח עובדות בשוק תעסוקה מאוער, אותו אנו מגישות בכנס זה, הינו פרי עבודה מאומצת של נשים רבות במשך קרוב לשנה ומחצה. דוח זה מתבסס על עדויותיהן של נשים המועסקות בתעסוקת עוני ואשר לכודות במעגל של חוסר ברירה וחוסר מוצא, בין תקופות תעסוקה לתקופות של אבטלה, בין היעדר פרנסה לפרנסה זעומה, ללא ביטחון ועתיד כלכלי. עובדות ללא זכויות, פליטות תעסוקתיות, אשר חשופות להפרות חוק, ליחס מתאמר, להטרדות מיניות ולניצול כלכלי. נשים אלו הן חלק עיקרי מהאוכלוסייה המתרחבת והולכת של העובדים העניים. אף שהכלכלה מתבססת על עבודתן, הן דמויות שקופות מבחינתה. אין להן חלק מוכר ומוערך בה, והן אינן נהנות מפירותיה. לעונג הוא לי להודות לכל הקרנות והגופים אשר תומכים בפעילות העמותה לאורך השנים. זו הזדמנות נפלאה להודות ולציין במיוחד את הגופים והקרנות אשר הוצאת הדוח, הפקת הכנס וקיומו של הפרויקט מתאפשרים הודות לתמיכתם, למעורבותם ולתרומתם הנדיבה. אז מה הכוונה בביטוי העסקה פוגענית? זה מושג שזוכה להגדרות משתנות והגבולות שלו למעשה לא ברורים. בשיח יש משהו חמקמק בתופעה הזאת ויש קושי לקבוע מה זו התנהלות פוגענית באופן אובייקטיבי. בשיח שקיים היום לא מוגדר גבול ברור בין התנהלות ניהולית לגיטימית לבין ניצול כוח שחוצה את גבולות הסביר, ויש נטייה להסביר סיטואציות פוגעניות כרגישות אישית של העובדת. בדוח המושג העסקה פוגענית נפרט למכלול של תופעות מבניות וחברתיות שרווחות בשוק התעסוקה, כפי שהם מופו מתוך דברי אנשים. אבל עיקר הדוח מוקדש למיפוי אותם נורמות העסקה, שעל אף שהן מותרות על פי חוק, הן מהוות פגיעה משמעותית בזכותן של נשים לעבודה, ליחס הוגן ומכבד ולחיים בביטחון כלכלי ותעסוקתי. הנורמות האלו הן אותו תחום אפור שיש צורך להאיר את מה שמתחולל בו בכדי שניתן יהיה לקדם שינוי. אני אתן כמה דוגמאות מתוך הדוח לנורמות ותופעות פוגעניות חוקיות כאלו. האחת היא נורמה של תעסוקה בלתי מפרנסת. הכוונה לכל אותן משרות שהעובדות בהן נותרות בסופו של חודש עניות. אם בגלל הקושי להשיג משרות בהיקף מספק, או בגלל נורמת השכר הנמוך שנהוג ברוב המשרות שזמינות לנשים. עזבתי את העבודה בבית הספר כי הרגשתי שאני מנוצלת. עבדתי משרה מלאה והרגשתי שמגיע לי יותר. אני אוהבת לתת וללמד, אבל אני לא רוצה להגיע לסוף בלי כסף. זה נהיה קשה יותר אחרי שילדתי. הייתי משלמת 800 שקלים למטפלת, 1,000 שקלים לדלק לרכב וגם טלפונים. הייתי נשארת עם 700 שח בסוף החודש. הגעתי למצב שהייתי בוכה בבית. תופעה שנייה היא מה שאנחנו מכנות עובדות נודדות. הכוונה היא לכל אותן נשים שנעות בין משרות זמניות, חלקיות, שעתיות, בלתי רציפות. המשרות האלה רווחות מאוד כיום, ואותן כאמור מאיישות בעיקר נשים. אותי מאוד מעצבן הקטע הזה שאני עובדת לפי שעות, לפי הצורך. למה אני צריכה לספוג את זה שאין עבודה? אתם כגוף צריכים לספוג את זה. הילדים שלי מפסיקים לאכול כשאין עבודה, אני מפסיקה לחיות כשאין עבודה. כשיש עבודה אתם רוצים שאנחנו נהיה שם 100% מהזמן. החוסר איזון הזה מאוד מעצבן אותי. תנו לי מינימום מסוים, אני לא יודעת למה להתחייב, כי אני לא יודעת מה המשכורת הבאה שלי תהיה. מה שאצלנו מתסכל זה שהם לא מאפשרים לי לקחת עבודות אחרות, כי אני צריכה להיות זמינה. הם לא צריכים אותך ולא משחררים אותך, עד שלהם, וזה מה שמתסכל. נורמה פוגענית נוספת היא נטייה לטשטוש בהגדרות וגבולות התפקיד. הנטייה הזאת היא תולדה של הצורך של מעסיקים להתייעל ולצמצם משרות ככל הניתן. מה שאומר בפועל להעמיס תפקידים שבעבר חולקו בין מספר עובדות על עובדת אחת. מעבר לתחושות העומס והניצול שנגרמות עקב כך,
לטשטוש הגדרות הזה יש היבט מגדרי ברור. עולה כי נשים מוצאות את עצמן מול ציפייה ודרישות למילוי משימות נשיות במקומות העבודה. כשנכנסתי לעבודה הייתי אמורה לקבוע תורים. האמת, לא הייתה הגדרה לתפקיד. נכנסתי לעבודה והתחלתי ללמוד את הדברים. אחרי שבוע הוא דיבר איתי על עניין הניקיון. בהתחלה היה לי קשה לקבל את זה שאני צריכה לנקות. דיברתי איתו על הנושא, אבל בסוף נכנעתי כי הייתי צריכה את העבודה, ואמרתי לעצמי, לא נורא, אני אעשה את זה במקום להישאר בלי עבודה. אבל בכל פעם שהייתי מנקה, הרגשתי לא טוב עם עצמי. זה הפריע לי מאוד. אני גם לא מוכנה לנקות בנוכחות הלקוחות. לא נעים לי להיות מזכירה ועובדת ניקיון. נושא נוסף הוא הנורמות שרווחות בכל הקשור ליחסים בין עובדות למעסיקים. בהקשר זה, נשים תיארו יחסי כוח בלתי מאוזנים, בהם המעסיקים מנצלים לא פעם את כוחם באופן משפיל, רודני ואלים. נשים מתארות כי במקומות העבודה מופנה כלפיהן יחס פטרוני ומקטין. כך ניכרת נטייה להחפצת עובדות, להתייחסות אליהם כאל משאב כלכלי, חסר אישיות, צרכים ודעה עצמאית. ההתחלה בחברה הסלולרית הייתה זוועה. אמא שלי קוראת לזה שוק העבדים המודרני, וזה נכון. קודם כל, הכל נספר, הכל נמדד. זאת אומרת, את עובדת על זמנים. אפילו בשביל פיפי, לפעמים את לא קמה לעשות כי יש המתנה של לקוחות. את חייבת לקבל אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, אין כזה דבר הפסקה. חודש אחרי שהגעתי, החליטו להכניס את הקטע הזה שמקליטים אותך עם לקוחות. יש מיקרופון לידי, מיקרופון בצד של הלקוח, וזו מערכת שמקליטה גם מה אני בודקת במחשב. הייתי על הפנים בעבודה מרוב שנלחצתי. הנציג הוא פסיק כזה קטן בחברה, ומתייחסים אליו כאל יעדים. הוא משיג לי ככה וככה תוצרת וזהו. ולא לצרכים. אם מישהו צריך משהו, אז הוא צריך להתחנן. הטרדות מיניות במקומות עבודה ואף בתהליכי חיפוש עבודה, הן תופעה נוכחת ביותר בחוויה התעסוקתית של נשים. יתרה מזה, עולה כי הדרך של נשים רבות להגן על עצמן במקרה של הטרדה מינית בעבודה, היא פשוט להתפטר. ויוצא מכך שמתקיים קשר ישיר בין הטרדה מינית בשוק התעסוקה לבין מצוקה כלכלית ועוני של נשים. להזזל, כאילו למה? מה? אני פה לא בגלל הגוף שלי ולא בגלל שאני אישה. אני פה כי אתה צריך אותי בתור עובדת. אתה משלם לי עבור הזמן שאני אצלך פה בעבודה, לא בגלל איך שאני נראית. זה יחזב. המשכתי לעבוד שם אבל הייתי בדיסטנס, כי לא מצא חן בעיניי. זה היה קשה, אבל הרבה דברים קשים כבר עברתי קודם, אז אפשר להבליג. לא שאני שלמה עם המצב, אבל נשיא המדינה, באמת, אנשים גדולים מתנהגים בצורה המכוערת הזו. זה קיים בכל מקום, אז זה לא שאני מחדש את דברים. זה לא צריך להיות חלק מתנאי העבודה, אבל לצערנו זה מתערבב, נרצה או לא נרצה. עובדה, זה הופך להיות כתנאי לעבודה. אם אני מתקבלת לעבודה, אז אולי תהיה גם מאהבת. ואני חושבת שהדוח הזה הוא ראוי במקום, ואולי פותח את המקום לאיזשהו שיח טיפה יותר רחב, בין מעסיקים לבין ארגונים. מיד שהתחלתי לקרוא, אני הבנתי שיש פה נייר חשוב מאוד ומשובח, ואני חושבת שהתרומה המרכזית של הדוח הנוכחי הוא שהוא באמת, הוא מחיה את הסוגיות המרכזיות שעולות בבחינת שוק העבודה החדש בהיבט המגדרי. קריאת הדוח הזו באמת היא גם מאפשרת איזו הצצה לעולמן של הנשים הללו במצבי תעסוקה שונים על הקשיים הרבים, תוך מתן כבוד לפרטים. למה אנחנו צריכות להתיישר בשוק עבודה פטריארכלי שרוב המנהלים בו הם גברים, שרוב האנשים שמחזיקים בעמדות השפעה הם גברים, ושהקול של נשים נעדר? אפשר להשתמש במילים המגונות האלה, ערכים חברתיים, בשוויון גם בשוק התעסוקה. ואפשר לעשות את זה? אפשר לעשות את זה גם בטיעונים כלכליים. ואנחנו רואות באמת יתרון כלכלי בלהעסיק נשים, להעסיק נשים בוגרות בגילאים שכאלה שגמרו לגדל ילדים, שיש להם הרבה ניסיון, שהן מעריכות את מקום העבודה שלהם. ואחד הדברים שנפלאים בעיניי זה איך השוק לא רואה את היתרונות הכלכליים האלה בהעסקה של נשים כאלה, כי זה באמת כלכלי, וזה אחת ההוכחות לזה שאיכשהו פטריארכיה עומדת מעל ההיגיון הכלכלי בעיניי.
במחקר האחרון שעשינו לגבי הנשים, מצאנו שההשכלה בקרב נשים ערביות הוא יותר גבוה מאשר בקרב גברים ערבים. הן יותר משכילות, יותר מכשרות, ויש להן כמה חסמים בניגוד לגברים באוכלוסייה הערבית. הם יש להם את האוכלוסייה עצמה, ויש להם את המשק, יש להם את המשק המרכזי, שזה האוכלוסייה היהודית, אני קורא לזה משק מרכזי, ויש להם את הממשלה. יש להם 3-4 חסמים בדרך בכדי לעבור עם בכלל לשוק העבודה. אני כמנהלת וניהלתי צוות עובדים, ביקשו ממני במפורש, נהלים שהיו מעליי, לפעיל לחץ על העובדים, לאיים עליהם על פיתורים. לדוגמה, אם מוכרת לא הייתה מוכרת לי 400 שקל לשעה במשמרת, הייתי חייבת לשחרר אותה. וזה בידיעה שהיא מקבלת פחות משכר מינימום, בערך 2,500 שקל.